הלו. אח שלנו. הלו. וואלה, אין קליטה פה באתיופיה. אבל הזמן, אם ניסים היה פה, הייתי משדרג עכשיו. הלו. אני שומע משהו, אתה שומע משהו? עליזה! מה שלומך? מה את עושה פה, עליזה? איפה אני? אני הלכתי לקוטלר. את ראית את ניסים אולי? לא, לאן הגעתי? את באתיופיה, אחותנו. תגידי לה, יש לך אולי איזה מסטיק בשבילי? מסטיק? וואלה, נבדוק, יש לי פה הרבה תיקים. איזה חמוד הקוף שלך. וואלה, קחי אותו, צחקי איתו קצת. חמודי. וואלה, אם את רואה את ניסים, אולי תקראי לו ככה? תודה רבה. יש קליטה, מה הבעיה? נעמה, מה שלומך? מי זה איציק? מה קורה אח שלי? מה שלומך? הנה, הכל בסדר? מה אתה עושה פה? אני באתי להקים פעם, ופעם אחת תרגיש 18, תכלס זה בשבילכם, זה לא בשביל, אם זה היה בשבילי, מה אכפת לי? תכלס אני רוצה שכל החבר'ה יבואו, תכלס מגיל 18 ומעלה, מה אכפת לי? וואלה, זה רעיון טוב איציק. מה שלומך? הכל בסדר? אתיופיה, תראה איזה נוף, פסטורליה, פוגש את כל החניצאים. איזה קטע, איזה קטע. יצאתי איזה 200 שקל כבר. יופי של חרב. שלום, שלום איילה, מה נשמע? מה שלומך אילי? מה קורה אילי? העניינים איתן קריב. מה, יש איזה בלאגן? בוא נרגע איזה חר. אני באתי מחדר ממלאכה לעשות ועדת פרח, לסגור את ועדת פרח ולהקים את חדר מלאכה. תביא, נבנה איזה חר. אתם עוזרים לי להקים את החדר מלאכה? לקח דנדן, תעזור לי, בטח שנעשה חדר מלאכה. אולי אם תתנהג טוב אני אכין לך קוקי. מה נשמע איילה? הכל בסדר, בוא נעשה את זה בצורה של מצנע, כי כולם מצביעים למצנע. ותעשה את זה בצורת פרח, כמו ועדת פרח, בדיוק. זה בסדר. מה עם התקציב? יש תקציב לבנות את הפרח? בטח שיש יש איילה. תקציב לבית מרגוע לעשות מים חמים? מה עם איזה עקיצה ככה? יאללה, דנדן, פה זה אתיופיה, תהיה רגוע. זה מתנה לכיתת קרקום למצוא. שלום חבר'ה. היי יופי, איך גדלת? יאללה, תפסיקי לבלבל את השכל, באנו לדבר על דברים רציניים. על התקציב. אני מבקש מכם לחזור מהר הביתה, למה התקציב נגמר. הכל שלך דומה לרובי, יוקי. רובי עכשיו הוא מהקיבוץ. הוא כרגע שבר את הכתף, הוא לא יכול לזוז כל כך. זה מסכן. אז אילי, בבקשה תחזור לקיבוץ. רק הגעתי לפה בזמן. אין תקציב יותר להיות באתיופיה. לא, אין תקציב, אני מבקש מיד לחזור לקיבוץ. צריך לדבר עם ועדת פרח ולסגור את זה עם ההורים. הביתה לחליטה. קדימה, קדימה, אני זה מבקש. בשביל הקהילה, זה בשביל הקהילה. הלאה. אללה, בוא. הלו. האופניים שלי, פנן. תרים גלגל, עושה רושם על הבנות קצת. יאללה.
וסמי בר. כל הזמן אני חושב עליה, עליה, ומנסה להתגבר, איך היא חודרת לתוכי ביניה, עיניה. עד כאן להיום, תודה לכולכם שבאתם. אורי, אתה לא יכול להתפרץ ככה לאולפן, חוץ מזה, אנחנו לא בבריכה, אנחנו בחדר האוכל. סתום את הפה, בוא נעשה סטייק, הרי יש ביום כיפור, מה אתה אומר? אולי בפעם אחרת, עד כאן להיום, נסתפק בדברים האלה, תודה שבאתם, ותזכרו, יש לנו חנוכה נהדרת. זהו, קלקולטור! איפה עכשיו? איפה עכשיו? בואו, בואו נתפרנו בואו. לקחת את ידי בידך ואמרת לי בואי נרד אל הגן. לקחת את ידי בידך ואמרת לי דברים שרואים משם לא רואים מכאן. ניגנת לי שיר על הגיטרה וקולך רעד רוח פיקה שרה והזמן כאילו אמר ואני עוד זוכרת כל טעם וריח את חלקת השדה לאור הירח. כל הטל מן הוואדי וכובד הפרי בבוסתן דברים שרואים משם לא רואים מכאן. הייתי לבדי ודרכי עבדה